מחטיא, דניאל לא מצליח לתקן, עוד החטאה עכשיו, ועוד החטאה, ואיכשהו הכדור הזה נשאר אצל רוזן, והנה עבירה של רייט, אמא רייט אומרת לא היה ולא נברא, היא ממש מטר מהבן שלה עכשיו, אבל תראה את זה, כאן החטאה, עוד אחת, החטאה שלישית, החטאה רביעית, ואולי זה סיפור המשחק עד עכשיו מבחינת הפועל חולון.